היי, אני אבי וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי. היום אנחנו נעשה שיעור קצר להקלה מכאב בגב התחתון. השיעור יהיה במצב 6, כלומר הישענות על כפות הידיים ועל הברכיים. מי מכם שיש לו עניינים, רגישות בשורשי כפות הידיים או בברכיים, אפשר להישען על כרית מהסוג הזה, או כל כרית אחרת, כל עוד היא תיתן לכם להרגיש את היציבות. בואו למצב 6, כאשר נשענים על כפות הידיים ועל הברכיים, כפות הידיים מתחת לכתפיים והברכיים מתחת למפרקי הירכיים. להניח את הגב של כפות הרגליים על המזרון, לאפשר לראש להיות תלוי, לחפש מקום שהוא נוח, שהגב ירגיש חופשי והנשימה תהיה קלה. ולהתחיל להוביל את האגן אחורנית לכיוון העקבים, ולחזור על התנועה הזו. האגן אחורנית לכיוון העקבים, לעשות את זה בהדרגה. אין צורך להפגיש את האגן עם העקבים, זה בסך הכל כיוון של תנועה. שימו לב מה קורה בגב, מה עושה הראש, האם יש לו נטייה לרדת או אולי לעלות. שימו לב להישענות תוך כדי לקיחת האגן אחורנית, האם נשענים יותר במקום אחד מאשר במקום אחר, והאם יש נטייה לאגן לנוע אחורנית בקו ישר, או שיש איזושהי נטייה לנוע לאחד הצדדים, לעקב אחד קצת יותר מאשר לעקב השני. ואיך הנשימה? האם יותר קל לנשוף או לשאוף את האוויר החוצה? בפעם הבאה להוביל את העקב, את האגן לכיוון העקב הימני. תראו איך התנועה הזו. מה קורה בגב, מה עושה הראש. וכמה פעמים אל העקב השמאלי. איך הצד הזה לעומת הצד הקודם. ולחזור שוב לנקודת המוצא ולקחת את האגן שוב אחורנית. ולהישאר שם בפעם הבאה. ולהעביר את התנועה של האגן מצד לצד, מעקב לעקב. שימו לב האם התנועה של האגן לצד אחד קלה יותר מאשר לצד השני. אפשר להאט את הקצב ולשהות היכן שרוצים לשהות. ולאט לעצור, לבוא לשכב על הגב ולנוח. להקשיב להישענות, למפגש של אחורי הגב והמזרון. לנשימה. ולבוא שוב למצב 6. שוב להישען על כפות הידיים. הפעם להעמיד את הבהונות של כף רגל ימין. הגב של כף רגל שמאל על המזרון והבהונות של כף רגל ימין עומדות, ובמצב הזה להתחיל להוביל את האגן אחורנית לכיוון העקב השמאלי,
ותוך כדי להתחיל לפתוח את הברך הימנית לכיוון התקרה. עכשיו, בשלב מסוים התנועה תיעצר אצל רוב האנשים. ואולי יהיה איזשהו רצון לכף יד ימין להחליק אל בין הרגליים. אז זו אפשרות, אפשר להתנסות בה, להחליק את כף יד ימין אל בין הרגליים, ואז אפשר אולי להגיע אל העקב, אולי כל כף הרגל הימנית תשקע אל המזרון. ואפשר להשאיר את כף היד הימנית במקום, והמצב הזה, כמו שאנחנו קוראים לו אילוץ, או מגבלה במרכאות, אני תזמין חלקים חדשים בבית החזה להיכנס לתנועה. להפנות את הראש והמבט לכיוון הברך הימנית. אפשר לעצור כמה רגעים ולנוח, להישאר ככה על הברכיים או בתנוחת עובר, מה שקל לכם. ולבוא שוב לאותו מנח, לדרוך על הבעונות של כף רגל ימין ולפתוח שוב את הברך הימנית תוך כדי שלוקחים את האגן אחורנית לכיוון העקב השמאלי, אבל הפעם להפנות את הראש שמאלה, הפוך מהתנועה של פתיחת הברך הימנית. מה חשים בבית החזה? איך הנשימה? ולהפנות שוב את הראש ובית החזה והמבט ימינה לכיוון הברך הימנית. האם משהו מרגיש קצת יותר קל? לעצור, בואו לחזור לשכב על הגב. ולבוא שוב למצב 6, כאשר הפעם נעשה את הכיוון השני. להישען על כפות הידיים ולהעמיד את הבעונות של כף רגל שמאל ואת הגב של כף רגל ימין על המזרון, ולהוביל את האגן אחורנית לכיוון העקב הימני ולפתוח את הברך השמאלית לכיוון התקרה. כמה פעמים אפשר להחליק את כף יד שמאל אל בין הרגליים, ותראו שהתנועה יכולה להמשיך הלאה ולהוריד את כף רגל שמאל כולה אל המזרון. ואפשר להשאיר את כף יד שמאל על המזרון, ותוך כדי להפנות את הראש והמבט לכיוון הברך השמאלית. שימו לב איך הבעונות של כף רגל שמאל עושות מהן תנועה של סיבוב סביב הציר של עצמן. כמה רגעים לעצור, אפשר לשחרר את כפות הידיים. ולחזור שוב לאותו מנח, לדרוך על הבעונות של כף רגל שמאל, ולפתוח שוב את הברך השמאלית שמאלה, ולהעביר את ההישענות אל העקב הימני, אבל הפעם להפנות את הראש ימינה, הפוך מהכיוון של פתיחת ברך שמאל.
ולהחזיר שוב את הראש והמבט אל הברך השמאלית באותו כיוון. ולעצור, לקחת מנוחה עוד כמה רגעים, אפשר גם להיכנס למנח אחר של מנוחה. ולבוא שוב לאותה תנוחת מוצא, מצב 6 שפתחנו את השיעור, ולהניח את הגב של כפות הרגליים על המזרון, ובמצב הזה להוביל את האגן שוב אחורנית לכיוון העקבים. תראו אם משהו הפך להיות קצת יותר קל. אולי זה טווח התנועה, אולי איזה חוויה של קלות והנאה, אולי משהו בנשימה הפך להיות קל ורחב יותר. אפשר להישאר כמה רגעים שהאגן קרוב אל העקבים ולהעביר את האגן מעקב לעקב. ולעצור, לבוא לישיבה, איזו ישיבה שנוחה לכם, אפשר לעצום את העיניים וכמה רגעים ככה סוף שיעור להקשיב להישענות, לקלות שבה הגב מוחזק, לתנועת הנשימה. אפשר לפקוח את העיניים. אנחנו סיימנו, תודה רבה. מוזמנים לכתוב לי איך היה לכם, שיפורים שגיליתם תוך כדי השיעור. ואם עדיין לא נרשמתם לערוץ היוטיוב, מוזמנים להירשם, ללחוץ על הרשמה או סאבסקרייב. אנחנו נתראה בשיעור הבא. להתראות.